שלום חברים יקרים, בפיתוח שמיעה אנחנו לומדים את החשיבות של ההקשרים שבין הצלילים בסולם. אנחנו מפתחים את השמיעה כדי שנוכל לאלתר או לנגן מהראש שלנו או בדמיון את מה שאנחנו רוצים, על הגיטרה, על הפסנתר, בשירה, ועושים את זה על ידי תרגול של שירה ותשומת לב. נשתמש בדו מז'ור, אקורד C, בשביל ההדגמה שלנו. יש את הסולם שבטח כולם מכירים, דו רה מי פה סול לה סי דו, בעלייה, ובירידה זה דו סי לה סול פה מי רה דו. יש הרבה תרגילים לפיתוח שמיעה, וחשוב כל פעם לבודד טונים שונים ולהתאמן עליהם. אז אנחנו נתחיל עם דו, רה ומי, שהם הצלילים הראשונים בסולם. דו, רה, מי, רה, דו. אנחנו רוצים להתאמן להרגיש איך המי, שהוא הדרגה השלישית בסולם, שואף חזרה לדו, ואיך הרה, שהוא הדרגה השנייה בסולם, שואף חזרה לדו. דו. זאת הטוניקה שלנו, אנחנו שרים ומרגישים אותה. ואז ננסה לשיר מי דו. כדי שזה יהיה לנו קל וגם נרגיש איך המי שואף לדו, אנחנו נתרגל גם לשיר מי רה דו. אנחנו תמיד ננסה לשיר את המרווח שאנחנו רוצים, ואז ננסה גם לשיר את שאר המרווחים שבין המרווח שאנחנו שרים. דו מי דו, רה דו, מי רה דו, מי דו. ואתם תראו עם הזמן שאתם מתרגלים, פתאום המי או הרה, כל אחד מקבל את הצבע שלו, הצבע שרוצה להחזיר אותו חזרה כמו מגנט לדו. לדוגמה, אני שר מי, וזה מרגיש לי מי רה דו. וזה משהו שזה בסדר, גם אם אתם לא מבינים את זה עכשיו, זה על ידי התרגול הפשוט הזה, זה דברים שקורים עם הזמן. בהמשך נוסיף גם את פה, פה מי רה דו. בסול אנחנו יכולים לתרגל בשני הכיוונים, בעלייה או בירידה. סול פה מי רה דו, סול לה סי דו. בלה כבר נתרגל בעלייה, דו לה סי דו, לה דו, לה סי דו. ואחרון חביב בסולם הזה יהיה סי, דו סי דו. אחר כך נוכל גם לתרגל מהדו, דו סי בירידה, נמוך, דו סי. חשוב גם שנלמד איך לנגן את הצלילים האלה בכלי שלנו. ככה אנחנו נוכל לאמת שמה שאנחנו שרים זה באמת מה שמתנגן בפועל.